אספר לכם סיפור מצחיק. ניסו לשדך לי בחור, ואמרו לי, תשמעי, הוא לא מתחסן. מסתכלת על כולם, מי שלא מתחסן הוא כזה וכזה וכזה. לבריאות. לבריאות. התחסנת. טוב, אני יובל, בת 26, גרה ביפו, סטודנטית לתקשורת, מגישת הפודקאסט אנדרוגינוס. שמי טל חיים, אני ממזכרת בתיה, בן 27, סטודנט להנדסת חשמל. אני רוני, מרמת גן, בת 30. אני סטודנטית לרפואה בשנה האחרונה ועובדת בבית חולים. אני מיכל פרי, ואני אומנית, אני ציירת, גרה בתל אביב. רועי, בן 27, מפתח תקווה, סטודנט לתואר שני פיזיותרפיה באוניברסיטת אריאל, פיזיותרפיסט בקבוצת כדורגל. אני אטיאס אדם, 37 תל אביב, ועוסק בפיתוח עסקי לסטארט-אפים, ויש לי פודקאסט בנושא הקורונה, שנקרא False Positive. אם אתם מסכימים עם האמירה הבאה, תתיישבו במעגל. כולם צריכים להתחסן נגד הקורונה. אני חושבת שאנחנו בנקודה קריטית בהיסטוריה, וההיסטוריה מלמדת אותנו שהפתרון לרוב המגפות הגדולות בהיסטוריה היה חיסונים. פוליו בשנות ה-70, גם אז לא רצו להתחסן, ואפילו היה כותרת בעיתון שציפי שביט מפחדת להתחסן לפוליו, ומיגרנו את זה. והבעבועות שחורות, זו המחלה הראשונה בהיסטוריה, שהיום קיימת אך ורק במרתף באיזה מעבדה, ואני אומרת, למה לא ללמוד מההיסטוריה? אני קצת אסייג ואני אגיד שאם היינו במצב שהיינו יכולים להרשות לעצמנו שלא כולם התחסנו, כנראה שלא הייתי יושבת עכשיו בכיסא, והייתי אומרת שמי שרוצה להתחסן שיעשה מה שבא לו, שיתחסן, ומי שלא, לא. אבל אני חושבת שהקורונה היא סוג של מלחמה, ומבחינתי התחסנות מתקשרת אוטומטית לסולידריות. זאת אומרת, אני זורקת עצמי לאש, הולכת על חיסון שכביכול, לכי תדעי מה כביכול, מה קורה מאחוריו. אז אם אני עושה את זה, אז למה שאת לא תעשי את זה ואתה לא תעשה את זה? ולהתחסן מבחינתי זה לתת את היד לזה למאבק הזה. אני מבקש ממי שלא הסכים עם האמירה להצטרף למעגל. מה עם מחלימים? מה עם אנשים שחולי לב? אנשים שיש להם אלרגיות לדברים הספציפיים שלא שומעים בכלל על מה החיסון? אני מחלים, אני החלמתי, אני עשיתי מאמץ גדול כדי להתחסן. אני סומך על המדע, זה אני. ברור שכולם בהליך רפואי זה בעייתי. אין בהליך רפואי פולשני כמו החדרת חומר לגוף, שאפשר להגיד כולם. אנחנו רוצים לחזור לחיים נורמליים, רגילים, שפויים, להתחבק, לאהוב, להיפגש, לצאת, לבלות, בלי מסכות, וזה נמנע מאיתנו כרגע. אז אני לגמרי איתכם. באמת, אם היה תרופת פלא, חיסון שגורף וגורם לכולנו להיות בריאים ולחזור לשגרה, אני הראשונה שרצה לקחת את זה. פה אין שום חילוקי דעות. לפני שאני מכניסה חומר לתוך הגוף שלי, וזה לא קשור לקורונה, אני אדם כזה. אז אל תגידו לי, את סרבנית, אני כזאת, אני לא עושה את הדברים האלה. לכן, אני שואלת אתכם שוב, אחרי כל ההרצאה שלי, כל אחד מכם יודע מה יש בחיסון, ותענו לי ספציפית. מאוד מכבדת את מה שאת אומרת, ואני אענה לך את תשובת העדר הקלאסית, אין לי שמץ של מושג מה יש בחיסון. תודה. מצד שני, אני גם אגיד שאין לי שמץ של מושג מה יש בבושם שלי, ואין לי שמץ של מושג מה יש באוכל שלי, ואין לי שמץ של מושג של מה יש בכל דבר בעולם הזה. ואני חושבת שאנחנו נמצאים במצב שבניהול הסיכונים, גם אם מישהו עושה עליי הון תועפות, בסדר? גם אם יש איזה מישהו שבאמת שעושה עליי הון תועפות מבחינת החיסון. מישהו שמחדיר לי חומרים שאין לי מושג מה הם. היום, בנקודת הזמן שאני נמצאת בה, אני מעדיפה את זה על זה. אז אני אענה שאני יודעת מה יש בחיסון.
איך את יודעת מה יש בחיסון? כי זה לא קראתי כתוב בחוזה של פייזר. כתוב בדיוק המבנה של החלבון. יש בדיקת מעבדה לא פרטית. כתוב המבנה של החלבון, כתוב לך מה בעצם החיסון נועד לעשות בגוף ודרך הפעולה שלו. לא כתוב לך מה יש בתוך הבקבוק עצמו. בסדר, לא הלכתי לחוזים, הלכתי לאתרים רפואיים עם מאמרים, וזה מה שקראתי. אז אני יודעת מה יש בחיסון, אני לא יודעת ב100% איך מה שיש בחיסון משפיע על כל אחד באופן אישי. ועם זאת, אני הייתי הקבוצה הראשונה שהתחסנה בארץ. כלומר, אני ממש זוכרת, החיסונים הגיעו, במוצאי שבת ביבי התחסן, ביום ראשון בבוקר, אני יחד עם כל הצוות הרפואי באנו להתחסן, לא שאלתי שאלות, לא הטריד אותי שום דבר, וכששאלו אותי, את סומכת, את לא מפחדת, מה החיסון יעשה לך, שאלו אותי את השאלות האלה. ובסוף, השורה התחתונה של הבחירה שלי להתחסן, זה שאני הרבה יותר מפחדת ממה שאני יודעת לגבי הקורונה, מאשר ממה שאני לא יודעת לגבי החיסון. אני מכבדת את מה שאמרת, מאוד, גם מה שאת אומרת. את מציגה את העמדה האישית שלך, והיא מקובלת עליי. אז למה את אומרת שכולם צריכים? אולי מישהו אחר לא נמצא בעמדה שלך, והוא כן רוצה לבדוק. אני רוצה לענות. הם מאמינים במערכת. כשאת מאמינה במערכת, אם אומרים לך שזה מה שצריך להיות, אז תעשי את זה. לצבא לא התחסנו, כילדים, לפני טיול לחו"ל. המערכת אומרת משהו לעשות, אין בעיה, אני אישית גם. כל דבר שהמערכת אומרת לי בדרך אני עושה. אני לא מסתכל שום דבר, איזה מרכיבים יש לזה, הכל חרא. יש את הבחירה שלו. זו דעתך, נכון. אני מכבדת. אבל למה כולם? ההגבלות שהוטלו בעקבות הקורונה היו הכרחיות. לא, אני הלכתי לפי הדיל שלנו. כל מה שהיה בהיסטוריה שדיברת, מעולם לא היה דבר כזה. הגבילו כל כך הרבה. עכשיו אתה לא יכול לעשות בדיקת קורונה בחינם, אתה צריך לעשות בתשלום מכספך האישית, שזה אני מאוד מאוד שמח שיש את הבמה להגיד את זה, כי אף אחד לא יודע את זה, מבחינת המחוסנים. כל בדיקת קורונה שהיא חינמית לא תופסת, גם כשזה בדיוק אותה בדיקה. הדבר הזה פשוט פסול חברתית מבחינתי. אני חושבת שהבעיה שלי עם ההגבלות היא בדיוק מה שהיא עשתה, כמו שאתה סיפרת. שאנשים איבדו אמון במערכת בגלל ההגבלות. ההגבלות משתנות כל הזמן, הן לא מספיק ברורות, מה מותר לי, מה אסור לי, גם בתור מחוסנת. מתי אני יכולה לטוס לחו"ל? אני לא יכולה, אני יכולה, כאילו, בלגן אחד גדול. עכשיו, אני מבינה שהממשלה, משרד הבריאות, צריכים לעבוד פה ולחשוב על הרגליים, ומערכות גדולות לא יודעות לעשות דברים מהר, וההגבלות גורמות לציבור לאבד אמון במערכת, במדע, בפתרונות. וכשהציבור מאבד אמון, אז אנחנו מגיעים למצב שיש את אלה שעושים את המחקר שלהם ובוחרים לא להתחסן, ויש את אלה שבוחרים לא להתחסן כי הם לא מאמינים למערכת. המשוואה הזאת של חיסון שווה חופש, היא צריכה להיעלם מהעולם. אני כאדם שפעיל בכל מה שקשור לזכויות אדם, לא מוכן לקבל אותה. אף אחד לא יתנה את החופש של אף אדם אחר בעולם. הדבר השני שנוצר, שהוא סוג של, אני אגיד מילה תאונה, אל תסתכלו עליה ברמה התאונה, תבינו לאן אני חותר, בסדר? אנחנו יצרנו בעצם סוג של גזענות חדשה. אנחנו יצרנו בעצם אפליה על בסיס רפואי. מבחינתי זאת תופעה שהיא החולי הגדול ביותר שנוצר בתקופת הקורונה. אדם כמוני נתקל בזה בכל סיטואציה, שאני הולך לסופר, שאני עולה על אוטובוס. איך אנחנו כציבור בכלל מאפשרים לדבר כזה לקרות? אני יכול להגיד לך אישית שלי, עדיין קצת קשה, היה מאוד קשה לקבל את זה בהתחלה, שאנשים לא מתחסנים. הייתה בעלה, היה חשש, זה היה נראה המעשה המוסרי בעיניי אז אגב, לא נגד זה שאנשים יבחרו להתחסן, זו
הפוך, מי שמרגיש ורואה את הצורך, שיעשה את זה. אני יותר מתמקד בתו הירוק. התו הירוק לא צריך להתקיים. האמצעים האלה... אני אשאל אותך שאלה. כשהתחלואה חוזרת ועולה, מה דעתך אז צריך לעשות? אני אשאל אותך שאלה בחזרה. אנשים טסים לחו"ל, וריאנטים מגיעים מחו"ל. לטוס לחו"ל אפשר רק עם תו ירוק או עם חיסון. למה אותו אדם מרגיש מאוד בנוח להגיע לצרפת, המדינה הכי פחות מחוסנת בעולם, מדובר על אחוזים בודדים של התחסנות באוכלוסייה, להסתובב באופן חופשי, ליהנות מכל החופש הזה, להגיע ארצה, ואז פתאום מאוד מאוד מפריע לו שיושב לידו אדם במקדונלדס ואוכל בלי מסכה. לגבי הפגיעה בחופש, אני חייבת להגיד שכל החיים שלנו זה איזונים בין ערכים שונים. כשאני שמה חגורת בטיחות, אני מגנה רק על עצמי. ווואלה, זה מגרד לי וזה מציק לי. אבל אני שמה את זה כי זה החוק, כי החוק מכריח אותי להגן על עצמי. יש הרבה הגבלות שאנחנו חיים איתם יום-יום, שעה-שעה, לגבי מה מותר ומה אסור לעשות, שמגבילים לנו את החופש במידה מסוימת, ויכול להיות שפה הלכו לקיצון מדי, מתוך הפאניקה, אני לא אומרת שלא, אבל אנחנו צריכים להבין שכשאנחנו חיים בחברה, שהיא חברה שמנסה לחיות ביחד, אנחנו צריכים לפעמים לוותר על החופש שלנו. אני חושש להביע את עמדותיי בנושא החיסונים בציבור. טוב, אישית זה פוגש אותי כל יום, כל היום. רוב חברים שלי, רוב הסובבים אותי מחוסנים. החשש להביע את עמדתי נובע מהאמרות הכל כך חריפות שיש מסביב. אתה מפיץ מחלות, אתה רוצח. איך הגיעו למצב הזה ממה שבאמת קורה, אני לא יודע. יש השתקה מסיבית, אפילו אגרסיבית, כלפי מי שמביע אפילו דעה הגיונית פשוטה. ואנחנו הופכים להיות, כמו שאתה אמרת, גם אויבי ציבור. אנחנו כאילו נגד בריאות העם. זאת אומרת, הדביקו לאנשים שיש להם דעה מורכבת יותר אפילו. מעבר לדעה שמנסים לשווק לנו, הדביקו כל מיני כותרות, כינויים מאוד מאוד לא נעימים. אני כן מרגיש בנוח לומר את הדברים שלי. למעשה הקמתי פודקאסט שמדבר רק על הנושאים האלה של הקורונה, ואני אומר שם הכל. אבל מה קורה אז? זה שאני מרגיש בנוח לדבר על הדברים האלה לא אומר שהגופים שבהם אני משדר מרגישים בנוח לשדר את זה. כשאני מעלה סרטון עם פרופסור מכובד בעל שם עולמי, שבא ונותן את נקודת המבט הרפואית מבחינתו, הסרטון בתוך פחות מדקה מהרגע שהוא מועלה מצונזר ביוטיוב, ואני מקבל איזה נו כזה, ועכשיו 3 חודשים סוגרים לך את היכולת להעלות עוד סרטונים או לשדר בפלטפורמה. לקום בבוקר כי העלית פוסט ולקבל מכתב תביעה על 150,000 שקלים מיידית, זה לא דבר נחמד. מה הוביל אותך לפתוח או... מה שהוביל אותי לפתוח את הערוץ הוא בעצם ההבנה שלי היה צורך ממשי לומר משהו. התקשורת בעצם מייצרת אינפורמציה ובמקביל גם הרבה דיסאינפורמציה. ואחרי 1.5 שנה או 2 אנשים מרגישים לא מספיק מודעים. למרות שהם שומעים מהבוקר עד הלילה הרבה מאוד מידע על נושא אחד בכל מקום שהם יפתחו. ו2 לאחר מכן, אנחנו עדיין מרגישים מאוד מבולבלים. האם זה היה קורה על כל נושא אחר? כן. כן. כן? קח את תעשיית הבשר, לצורך העניין, תעשייה שמדברים עליה בלי סוף. אני טבעוני. אז אוקיי, זה מסתדר. אבל לא מדברים על זה מבוקר עד לילה. תשמע, מי שמתעניין בנושא הזה יכול למצוא עשרות אלפי כתבות בדבר הזה, כנ"ל לגבי מי שמתעניין בקורונה. ולכן, וצר לי שאני אומרת את זה, כי זאת הולכת להיות אמירה קצת מגעילה, לא כואב לי עליך. אני לא אמרתי שצריך לכאוב לך עליי. לא, אני אמרתי שכאב לי על עצמי. הנקודה המשמעותית הייתה שאחרי כל כך הרבה זמן שאנחנו מקבלים הרבה מאוד מידע, עדיין יש לנו פערי מידע כל
כך משמעותיים בנושאים שהם כל כך ברורים. אבל זאת מערכת הבריאות, היא מערכת שאי אפשר לצפות אותה מראש. תגיד אותו דבר על מחלת הסרטן. זה בדיוק הדוגמה שהייתה לי לראש. כל כך הרבה אנחנו מכירים את שנים. מחלת הסרטן מאות שנים, ובאורח קסם אין לנו תרופת קסם לסרטן. רפואה לא עובדת מהיום למחר ולא גם מהיום לעוד שנתיים, זה לא עובד ככה. ואנחנו חיים כרגע בעידן שככל שהרפואה שלנו יותר מתקדמת, אנחנו רק יודעים להגיד כמה אנחנו לא יודעים, כמה אנחנו צריכים לעשות הכל כדי להתמודד עם המצב שאנחנו חיים בו כרגע. עצוב לי מאוד שאתם לא יכולים להשמיע את הדעה שלכם, ואני חושבת שהשתקה אין לה מקום, אבל אם הצד שלכם משקיע קצת מאמץ בלתווך את הסיבות למה לא מתחסנים, ואתם הצגתם פה סיבות מאוד הגיוניות. ספציפית מהצד... איך את מקבלת את הדעה והמידע? שלכם? לא. מהצד שלכם? של הצד שבחרת בו. מן הסתם מהתקשורת, מן הסתם מהאנשים שקרובים אליי. אחד השיקולים הכי גדולים שלי בלהתחסן היה, אוקיי, כל המשפחה שלי וכל האנשים הקרובים אליי וכל האנשים שאני תופסת מהם כאנשים אינטליגנטים ואנשים שאפשר לסמוך עליהם, כולם מתחסנים. מי אני? זה בדיוק הטעויות, אני חושב, של מי שמתחסן ומי שלא מתחסן. זה יפה לסמוך על אחרים, אבל השאלה אם זה נכון. אני לא אומרת שהם לא אנשים אינטליגנטים. ממש לא מסכימה איתך. אני אומרת שאני בן אדם קטן. אני בן אדם נכון, מאוד מאוד קטן גם כדי אני. לקבל את ההחלטה הזאת, כולנו. אני מסתכלת על זה בצנעה. יש מערכת בריאות ענקית, אז אני יש חושב- בריאות עולמית ענקית. האנשים מסביבי, האנשים שאני הכי סומכת עליהם בחיים שלי, הם התחסנו. אז אני אז אני סומך. קטנה. את ממש לא קטנה. הקטינו אותך. גורמים לך להרגיש שהפרופסור הגדול, הוא יודע את הכל, מערכת שלמה שנועדה להביא אותך למקום הזה, ואת שם. אני סופר לא מסכימה איתך. כאילו, להיות. ממש לא. יכול להיות. צריך לתת גם קרדיט לאנשי אני כן המקצוע התייחסתי ואנשי לזה. הרפואה ואנשי המדע. רק רציתי לומר עוד את דבר אחד. מייצגת. שניכם אמרתם, אני סומך על הרופא שלי. אני סותר את זה. בקלות. לרגע. אבל בואו ניקח את רוני המקסימה שיושבת איתנו כאן. מה הדבר הראשון שהיא אמרה לנו כמישהי שעתידה להיות רופאה, ממש בעוד רגע? היא אמרה לנו, אני הייתי הראשונה לרוץ להתחסן, לא שאלתי שאלות, ביבי התחסן יום אחרי זה על הבוקר, אני הייתי שם. היא מחר תהיה, את מקסימה ונהדרת, רוני, אני הייתי רוצה שאת תהיי הרופאה שלי. מקווה שלא תגיע להיות אבל מחר את מטופל תהיי שלי. הרופאה שלנו. השאלה, איך אפשר לחיות בעולם שאנחנו לא מקבלים על עצמנו שום ביטחון בשום דבר. הופתעתי היום מתגובה או דעה של מישהו אחר. נסה להריץ אחורה את כל התגובות והדעות. אז לא הופתענו. כי אני חושבת שיש פה מניפת צבעים, כאילו יש פה מגוון מאוד גדול, אז אני רוצה להאמין שאני לא חיה בסביבה שהיא מאוד הומוגנית. באופן אישי לא הופתעתי, אבל כן מאוד התעניינתי. אני חושב שאולי השאלה היותר מעניינת היא, האם מישהו הצליח לגרום לי לראות אותו בצורה אחרת. אבל אני כן מאוד הושפעתי, לדוגמה, ממך. היה לי מאוד מאוד כיף לגלות שאומנם המסקנה הסופית שלנו הייתה אחרת, אבל זה לא היה כי אתה סתם היית אחד מהעדר שיושב מול המסך ונותן לטלוויזיה לשטוף אותו, אלא כי הלכת וחקרת, שמעת גם עוד צדדים, ובסוף התוצאה הייתה שבחרת בחירה שהיא אומנם סותרת את שלי, ושזה לגמרי לגיטימי. וחשוב לי אבל שנבין שזה גם מאוד לגיטימי שאני אקבל את הדעה שסותרת את שלך. אני מאוד מסכים איתך. אני חושב שכשאנחנו באים לייצר דיון ולא להרביץ את האמת שלנו בפנים, תמיד אנחנו יכולים ללמוד משהו ולקבל משהו, לשים קט להטיות שלנו כבני אדם, לנסות לקבל דברים קצת באופן יותר חכם. אני לא הופתעתי. העניין שלפני שאנשים מדברים עם הבן אדם מאחורי
קלדות, מדיה. לפני זה אנשים מאוד נחרצים, אבל אז כשאתה מדבר אליהם, ואתה אומר להם מאיפה אתה מגיע, פתאום יש איזושהי הבנה, פתאום יש איזושהי, אוקיי, אני מכבד את זה, אני מבין אותך. בוא'נה, אנחנו עכשיו מדברים פה כולנו ביחד, ואתם מבינים אותנו. אני חושבת שלא הופתעתי מהשיחה היום, כי משהו שמאוד ייחודי לנקודה הזאת בהיסטוריה, זה באמת עניין הרשתות החברתיות, ואנחנו שומעים הכל ורואים הכל ויכולים למצוא הכל גם ברשתות החברתיות, לכאן ולכאן, אולי בצורה יותר מתלהמת, אולי בצורה פחות נעימה כמו שהיה כאן, אבל זה נמצא שם. אני מרגישה שמנסים לסכסך אותנו כדי לגרום למרחק, לגרום לנו לכעוס אחד על השני. ולהגיד, אני מקבל כל אדם, אני מקבל אדם במהות שלו, הבחירה שלו. לכל אדם יש חופש בחירה. זה הנקודה הכי משמעותית. סיימנו, אתם יכולים להגיד שלום אחד לשני. שלום, תודה. תודה רבה על ההקשבה. נהניתי מאוד, תודה לכולכם. תודה גם. כן? לך לים, עכשיו. או לעבודה. על העבודה. ביי, תודה רבה. להתראות. ביי, תודה. ביי, תודה רבה. ביי חברים.